אני מכירה את סיפורך, אחי הפלסטיני. אינך מכיר את סיפורי. אני אספר לך את סיפורי, שהוא סיפור של חצי העם בישראל, היהודים מארצות ערב. בבית דיברנו בצרפתית, עם הסבתא דיברנו בלדינות, ברחוב דיברנו ערבית ואנגלית, אם צריך. ואז יש בלגן גדול במצרים, היהודים מחפשים לצאת, אתם כבר שם, תישארו שם. הכבוד הוא מאוד חשוב, הוא ערך עליון. ואני מאוד מקווה, אחרי שתשמע גם את סיפורי, שנוכל להתקרב לסולחה ולשלום בינינו.